לאכול אוכל בקערה או בצלחת, ללא תלות באוכל. זה תלוי באוכל, אבל מה זה ללא תלות באוכל? דברים שהם לא מתאימים לצלחת. יש דברים ש... זה היה לך פרצוף שלי, וואלה, אחי, ממש טוב. זה לא, זו שאלה מאוד לא מכבדת. על הפנים. יש דברים שהם... אתה לא תאכל סטייק בקערה. זה לא... זה לא. זה לא. ומצד שני, אתה לא תאכל כאילו... מרק ב... מנק... או מה? או, לא יודע, אתה יודע, תבשיל אורז כזה ש... שאתה רוצה שהוא ישמור על החום כאילו בקערה, אתה מבין שהוא יותר טעים ככה. יש פה שאלה לא פיירית. ואם היה לך בחירה, אחד מהם לאורך כל החיים. הייתי מעדיף ללכת על הקערה. גם אני. על הקערה, כן. לא, יש בזה משהו יותר חמים. יותר כן, זה שומר על האוכל, זה גם כזה יותר נעים. לא יודע, הייתי הולך על קערה. גם אני.